שלום לך, אלוף משנה מיל משה אלעד. אני מבינה שאתה חוקר במכון נאמן של יד הטכניון, והבנתי שהמכון הזה ואתה בין שאר הצוות חקרתם את הנושא של דיפלומטיה ציבורית, או מה שנקרא נושא ההסברה. איזה מסקנות הגעתם? קודם כל הפקנו תוכנית לאומית, זה לא רק חקרנו, אלא באנו עם הצעה קונקרטית לקברניטי המדינה, והבאנו להם ספר שהוא צריך להוות איזה מין סטול, מעין עבודת צוות מאוד בכיר. אגב, העבודה נעשתה יחד עם משרד החוץ, אתה לא יכול לעשות עבודה כזאת ללא משרד החוץ, עשינו את זה גם בארץ וגם בחול. והמסקנה העיקרית, הייתי אומר, שהסברה פסה. אין, המילה הסברה לא קיימת יותר. אנחנו מכירים את המושג בעולם, דיפלומטיה ציבורית. למשל, אני חושב שהדוגמאות הן הכי מדברות. קונצרט של התזמורת הסימפונית הישראלית בחול, באיזושהי מדינה, זו דיפלומטיה ציבורית. סרט טוב, כמו ביקור התזמורת, או כמו הבופור, זו דיפלומטיה ציבורית. אם נלך לתחום אחר, למשל מים, בהודו לא מכירים את מדינת ישראל, אני חושב, מעל מיליארד אנשים. האליטה אולי. אבל אם אתה אומר להם תפטפות, אז הם בטח, את זה הם מכירים. זה בדיוק הסיפור. כלומר, היתרונות שלנו כמדינה להעביר את המסרים, לא באמצעות דיפלומטיה קונבנציונלית, שהיא פסה בעיקרון, היא טובה לכמה נישות שעוד נותרו. הדיפלומטיה הציבורית, בכל המדינות שניסו את זה, הצליחה מעל המשוער, לדעתי גם אצלנו היא צריכה לעבוד. זאת אומרת שהדברת או היחסי ציבור כביכול והמסבירנים למיניהם, זה לא המיליה של העולם כולו היום. היום העולם מסתכל על הפעילויות שמה אנחנו עושים באמת בשטח לטובת העולם. נכון, תראי, שימשתי 5 שנים בערך, הייתי שליח של הקרן הקיימת בארצות הברית לגיוס כספים והסברה, מה שנקרא אז. ואני אומר לך שמה שלא ישראל תעשה, יתקבל 70% תמיכה בציבור האמריקאי, לא בגלל שהם מבינים מה קורה פה, אלא שהם תומכים בנו מול הערבים. אז מה עם ה-30%? אז אני אומר, צריך לעבוד על ה-30% האחרים, שזה בדרך כלל 30% מאוד קשים, שהם נמצאים בעיקר באוניברסיטאות ובמכוני מחקר שהם ממומנים על ידי אנשים פרטיים, הרבה מהם אגב מהעולם הערבי. יש סעודים ולבנונים, חרירי למשל, באוניברסיטת בוסטון יש לו בית ספר שלו, אז את לא מצפה שהוא יהיה תומך ישראל או ציוני. מה אתם מציעים לעשות נגד העניין הזה? אנחנו בנושא הזה לא תמיד צריך ללכת דווקא נגד הרוח. יש מקומות שאפשר כן לעבוד. למשל, כל אזור שאנחנו בדקנו אותו צריך לתפור לו חליפה שונה. להגיד שאפשר לתפור חליפה אחת לכל המדינות זה ממש לא נכון. היינו בהודו והיינו בדנמרק. שתי מדינות שונות בתכלית. דנמרק דומה מאוד לנו, היא חמישית בעולם בכל היכולות, בזכות לא מעט דיפלומטיה ציבורית רצינית שעבדה לאורך שנים. הודו זו מדינה ענקית, שם אנחנו צריכים לעבוד בצורה שונה, למשל, לתת את היתרונות היחסיים של ישראל בכל מדינה ומדינה. אגב, בהודו מזהים אותנו עם תעשיות ביטחוניות. אני הייתי מעדיף שיזהו אותנו עם תעשיות חקלאיות, או עם תעשיות רפואיות, אבל גם תעשיות ביטחוניות הולך. בדנמרק, למשל, 50,000 תושבים היו פה מתנדבים בקיבוצים. ואם את תשלחי לשם את התזמורת של הקיבוצים, או את להקת המחול של הקיבוצים, זה יהיה סולד אאוט לכמה שהם ייתנו, זה ודאי. הקיבוץ נתפס בעיניהם כדבר, כמשהו עד היום, בלתי רגיל. ולכן אני אומר, צריך לנצל, ההמלצה שלנו, לנצל את היכולות, ויש לנו יכולות. צריך את האנשים שיכולים להעביר את המסר הכי נכון. ומי שמעביר את המסר הכי נכון, מנצח היום את המלחמה, זה ברור. ואנחנו עם העבודה הזאת נותנים איזשהו קו סביר, שעליו אני חושב יש קונסנזוס של ישראל כמדינה ציונית, יהודית, דמוקרטית, שאיתה אפשר לחיות, כולל למשל נציגים בדואים שנמצאים במשרד החוץ, או מוסלמים בכלל, ויכולים לחיות איתה, ולהעביר את המסר של ישראל, כפי שהיא,
עם הדברים הטובים שלה, שיכולים לעשות את השינוי במקומות שאנחנו רוצים, אבל מבחינתנו, בתמונה הכללית, ארצות הברית צריך לשמור אותה על פרופיל נמוך, תמיד יהיה לנו שם רוב. צריך ללכת למדינות אירופה הקלאסית, צריך ללכת למדינות נוצריות, אלה שטוענות שישראל, הקמת ישראל היא תיקון עוול בעוול אחר. איתם צריך לשבת ולשכנע אותם, כי עשינו גם שם כמה הצלחות. אני ראיתי מאמר שכתבת לאחרונה על הנושא של אובמה והמדינה הפלסטינית. אני רואה שזה בעצמותיו של אובמה להקים מדינה פלסטינית, והוא ממריץ את סלאם פייד ואת אותו אבו מאזן, ממריץ אותם להקים מדינה פלסטינית. איך לדעתך ישראל צריכה לנהוג במקרה הזה? מה היא צריכה לעשות כתגובה להכרזה חד צדדית כזאת, של מדינה, על מדינה פלסטינאית? המציאות שאנחנו חיים בה היא כזאת שהיא מדביקה את הקצב. והנה, עוד אני כותב את המאמר והוא כבר התיישן, כי יש התפתחויות בשטח, וההתפתחויות הן שמדברים על כך, שראש הממשלה רוצה להציע לפלסטינים גבולות זמניים, והפלסטינים חוששים מגבולות זמניים, שמה הם יהפכו לגבולות קבע. כלומר, הדברים האלה הם מאוד דינמיים. בוא נניח שאנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה ויש הכרזה על מדינה פלסטינית עצמאית. מה שאישית אני לא חושב שזה יעשה שלא בתאום. כי לעשות את זה שלא בתאום עם ישראל משמע צריך איזושהי תמיכה בלתי רגילה שתלחץ על ישראל. וזאת מסיבה אחת, הפלסטינים קשורים בטבורם בכל תחום למדינת ישראל, אם זה כלכלית, אם זה בכל מובן של קשר אל העולם החיצוני, ולכן אני מניח שזה יעשה בסוף בתיאום, אבל היה וזה לא יעשה בתיאום, מה שישראל צריכה פשוט להמתין ולראות איך הפלסטינים מסתבכים בעצמם והופכים למדינה כושלת, מה שנקרא פייל סטייט. החמאס יסכים וישתף פעולה עם אבו מאזן ופייד וישליט אותו עליהם, על עזה? החמאס עכשיו מחוץ לתמונה בכלל. אף אחד לא לוקח אותו בערכת המצב שלו. לא אנחנו, לא האמריקאים ובוודאי לא אבו מאזן. יש עכשיו ממשל חמאס שבידל את עצמו בצורה מוחלטת, יושב ברצועה ועושה, מנהל לו חיים משלו. לא מדובר כרגע שתהיה מדינה פלסטינית כמו בתקופת ערפאת, שהם יחידה גיאוגרפית אחת, הגדה והרצועה. מדובר כרגע, כפי שאני מבין את זה, על מדינה פלסטינית בגבולות הגדה המערבית. החמאס כרגע לא מוכן לשתף פעולה, וכל מהמצב של אבו מאזן להכניס את החמאס גם בדלת האחורית, גם על ידי זה שהוא יביא אותם לתוך אשף, כל המאמצים האלה עלו בתור. יש פה שתי אידיאולוגיות שונות בתכלית. המשמעות של החמאס, אם הם מקבלים את האידיאולוגיה של אבו מאזן, שהם מפסיקים להיות חמאס. וזה אני לא מניח שהם יעשו. ואתה חושב שאובמה מדבר על מדינה פלסטינית רק במרחבי הגדה המערבית ולא כולל גם את הרצועה? הוא יכול לדבר גם על הרצועה. אני לא מניח שהוא קיבל את האישור שלהם, ואני לא מניח שהוא ילך לכפות עליהם בכוח. לדעתי, ברגע שידברו, וזה יהיה כבר משהו יותר אקטואלי, אנחנו נראה כיצד זה מתכנס לתוך הגדה המערבית, ויגידו כמובן בשלב הראשון. תמיד זה הרי בשלב הראשון, ולאחר מכן ניגש לשלב השני. אין סיכוי שבשלב הראשון חמאס יסכים למה שאבו מאזן מסכים. מדובר, אמרתי, על שתי אידיאולוגיות שונות לגמרי. נכון. והחמאס מבחינתו, רק במילה אחת, אין גבולות, אין הסכמים אזרחיים, הכל הוא על רקע הדת וההלכה, וברגע שהחמאס מסכים לאיזשהו הסכם שהוא כתוב, הסכם אזרחי, הסכם שנכתב על ידי מדינות, הסכם מדיני, הוא לא חמאס. ואז אנחנו חוזרים לנקודה אחרת בכלל. כאשר אבו מאזן מדבר על גבולות, הוא לא מתנגד לגבולות זמניים, אז איך הוא יכול שלא לחשוב בכלל על הרצועה? זאת אומרת, הוא מראש רוצה את המדינה כגדולה ככל האפשר. ב-2007 נפל דבר בחברה הפלסטינית, המפולגת והשסועה בלאו אחרי. השסע, הקרע בין החמאס לבין הפתח, הוא קרע עמוק ביותר, שצריכים פה להיות ויתורים קשים ביותר, כדי שהוא יחזור להיות מה שהיה. ואני אומר מילה לסיום. לדעתי, הסיכוי שהרשות הפלסטינית, אבו מאזן, תעשה שלום עם ישראל או תגיע להסכם עם ישראל, ויש הבדלים בין שלום לבין הסכם,
הוא הרבה יותר גדול מה שהיא תגיע לאיזשהו הסכם עם החמאס ברצועה. אני מודה לך מאוד, משה, אלוף משנה במילואים משה אלעד, על השתתפותך בטלוויזיה הקהילתית. תודה רבה. תודה לך.